קוראים לי יריב קריסטל, בן 24, חי בקיבוץ כפר אופין שבעמק בית שאן. כל משפחתי נמצאת בקיבוץ הזה, שזה כולל את הוריי המקסימים, ואחותי ששותפה אליי למחלה. נולדנו 3 אחים, חולים במחלת ה-CF. אחי נפטר כשהיה בן 20. היה לו קשה עם המחלה. הוא היה מתאשפז בדחיפות מאוד מאוד גבוהה, והוריי השקיעו רבות בלטפל בו, והקדישו הרבה מאוד מזמנם עבורו. הוא היה מצייר מאוד יפה. כל הציורים מאוד חרוטים לי בזיכרון ילדות. תמיד סיפרו לי שאיפשהו לי יש את המחלה ברמה קצת יותר קלה ממנו. בתור ילד הייתי רב הרבה עם ההורים על אינהלציות, על פיזיותרפיה, דברים שהיום בלעדיהם אני לא יכול להתחיל את היום. אז כמו כל בוקר רגיל, אני לוקח את קופסת ההפתעות, ככה אני נוהגים לקרוא לה בבית, עם כל החומרי אינהלציה למיניהם. עכשיו אני לוקח את זה, עובר לפינת מנוחה שלי, שבה אני אוהב לעשות אינהלציות. סליחה. לשחק במחשב, תוך כדי מעביר לי את הזמן ביותר קלות, בלי לחשוב על מה בעצם כל רגע אני עושה, אלא פשוט מתמזג עם האינהלציה, עם המשחק מחשב. זו תרופה מאוד מאוד טובה, וכמובן צריך לנשום כמו שצריך את התרופה והכל. אשתדל לא לדקור את עצמי. הבעיה זה שאתה קם בבוקר ואתה קודם כל חייב להתמקד בטיפול האישי שלך, שכולל מעבר לשטוף פנים ולצחצח שיניים, קודם כל לעשות את כל האינהלציות. בתור ילד מגיל 6 אני מאוד מאוד אוהב כדורגל, ונורא רציתי להיות כדורגלן. שיחקתי כדורגל בקבוצת הילדים של הפועל בית שאן, וזה נמשך עד גיל 14. וכל עוד הייתי במסגרת ספורטיבית, הייתה לי את התחושה שאני בריא. כשאמרו לי שאני לא אוכל להמשיך, היה לי מאוד קשה עם זה, כי זה בעצם הוכיח לי שאני לא כמו כולם. לחיות עם CF זה באיזשהו מקום לחיות עם לפעמים כמו אישיות נוספת שיש בתוכך. אישיות שמנסה כל הזמן למשוך אותך למטה. כל הזמן. מחלת ה-CF למעשה מורכבת משני חיידקים שמתווצרים בריאות. ובגלל בעיה של ניקוז הריאה כמו בן אדם נורמלי, הם למעשה מתיישבים וחוסמים את דרכי הנשימה. נתי, תביא את ג'יני, זה יהיה מצחיק לראות איך הן מסתכלות על היוכל. היא גם פוגעת לרוב בדרכי העיכול, ואז אתה צריך לקחת כדורים עם אוכל, כדי שתוכל לעלות במשקל ולשמור על משקל. זה אני יודע לבלוע 10, זה אני 1-1 עושה. הגישה שלי למחלה היא באיזשהו מקום הומוריסטית. אין לי בעיה שצוחקים עליי אם אני משתעל. להפך, אני אוהב לצחוק על זה. אם אתה יודע לצחוק על עצמך, אתה יותר בריא. Always look on the bright side of life. אני מפחד בעיקר שהמחלה תביא אותי למצב שאני אהיה נורא מקובע אליה, ושאני לא אצליח להשתלב בחברה.
יש לי הרבה תוכניות, ואני לא עומד לוותר בקלות. יש לי בת זוג, הייתי רוצה להקים משפחה, לפרנס את הבית, להיות תלוי בעצמי.